והפעם במגזין. נבקר בקומה השנייה, מרכז הצעירים של רמת גן. נסכם את מחאת האומנים נגד חוק הנאמנות. נזיז את הגוף בהתעמלות בונה עצם, נשות למרגלות מפלי הניאגרה. נתלווה ליום צילומים של הצלם יובל דורון, ולסיום, קפיצה קטנה לפורטוגל. קומה השנייה זה מרכז הצעירים של רמת גן. מרכזי צעירים קיימים בכל מיני רשויות בארץ, בערים גדולות, גם ביישובים קטנים. כל עיר עושה את זה אחרת. איך הגיע השם הקומה השנייה? טוב, אז הקומה השנייה זה פיזית גם, כי אנחנו קומה שנייה מהרחוב, שני גרמים של מדרגו. והחלק השני שיותר חשוב זה בעצם השלב השני בחיים שלנו. סיימנו שלב אחד, סיימנו את המסגרת של החיים הברורים, סיימנו בין אם זה תיכון או מה שזה לא יהיה, ועכשיו יצאים אל הלא נודע. מה עושים בשלב הזה? מה עושים אחרי הצבא? איך מחליטים מה אנחנו עושים בחיים? מה ללכת ללמוד? זאת אומרת, זה הגיל, באמת, הגילאים האלה, שיש המון המון דילמות ואתה מתחיל להתקבע כבן אדם. ולכן זה הקומה השנייה, זה השלב השני. ביום יום יש כאן, כמו שראיתם, האב, חלל עבודה משותף, שמתאים מאוד לסטודנטים ומאוד מתאים ליזמים וליזמות צעירים וצעירות שעובדים כאן במהלך היום. בערבים יש לנו בין 2 ל-3 אירועים בכל שבוע, שזה יכול להיות מסקלה מאוד מאוד רחבה, יכול להיות הרצאה על נדלן, אבל זה גם יכול להיות סדנת סריגת עציצים. זאת אומרת, הסקלה שלנו היא מאוד רחבה באמת כדי להתאים תכנים לכל מגוון האוכלוסייה. בעצם מה שקורה בקומה זה שאנחנו נותנים תוכן לצעירים בגילאים 18-35, שזו הגדרה של צעיר לפי ה-OECD, ואנחנו בעצם מנסים לתת להם תכנים בוא נאמר את זה מצד המקצועי, ייתנו להם איזשהו יתרון מקצועי ובפן החברתי ללכת לאיזושהי קהילה חזקה של צעירים בעיר. אנחנו נמצאים כאן כל יום בין 10 בבוקר ל-9 בערב, הדלת שלנו תמיד פתוחה, וכל יוזמה שמגיעה מהצעירים, מהקהל, אנחנו שמחים להגשים אותה. הגעתי לכאן כשהקומה השנייה פתחה את הדלתות, וזה נתן לי המון תמיכה לא רק במקום המקצועי, אלא גם תמיכה חברתית. המקום הזה בעצם הוא חינמי לחלוטין, תבואו, תיכנסו, תשתמשו בו. כמו שאני אומרת, כולנו משלמים עליו בארנונה שלנו, אז שלכם, בואו תנצלו את זה. אז אני אפרט קצת. בין אם יש לך עכשיו פגישה עם המשקיעים בסטארט-אפ שלך, או בין אם אתה סטודנט ואתה מחפש מקום לקבוצת למידה, או שוב, סתם רוצה לשבת עם חברים בערב, אז יש לנו כאן כמה חללים. יש לנו את החלל המרכזי שאפשר לעבוד בו, שמיועד לכולם. יש לנו חדרים שמיועדים לקבוצות ואפשר לסגור אותם מראש, כלומר להזמין אותם. יזמים צריכים לעבוד כל הזמן מאיזה מקום מקובע ספציפי, בעיקר מהבית שלהם, ושיש איזה מקום נחמד עם עוד אנשים, מקום קצת לנשום, להתחבר למשהו שכאילו בחוץ זה עוזר, מציל את השפיות שלך קצת. מה היזמות שלך? אני מאייר, אנימטור, הכרתי פה עוד אמנית שמתעסקת באותו תחום. היו מצבים שישבנו וממש היה לי את האפשרות להתייעץ איתה ולקבל כל מיני עוד בן אדם לעבוד מולו. אז אני נועה שפינת, מאיירת ומעצבת, ואני בקומה כל יום. למה את באה לקומה? כי אני מקום אחר, ובבית זה סיוט. זה לא כיף לעבוד לבד, אני פרילנסרית, עובדת עם לקוחות, וזה לא כיף להיות בפיג'אמה כל היום, אז אני חיפשתי מקום לצאת אליו ולעבוד בו, והקומה זה מקום שלנו. תראה, אני גיליתי את הקומה השנייה בפעם הראשונה כשהתחילו לעשות לי תמה ליד הבית. ובתור סטודנט שבונים לו 2 מטר מהבניין, טוב, בטח מבינה, אי אפשר להתרכז, ואז חבר סיפר לי על הקומה השנייה. וכשהגעתי למקום וראיתי אותו, אני כעסתי שלא מספיק מפרסמים את הקומה השנייה. מאוד עזר לי בתקופה של המבחנים, שבלי זה אני לא יודע איפה הייתי מוצא פינה שקטה להתחיל ללמוד. אפשר פשוט להגיע ולהיכנס וכזה, אין תשלומים מראש, אין איזה הסכמים, אין חוזים, משהו וכזה, לא. אז מבחינת שיתופי פעולה, אנחנו באמת עובדים עם אגודות הסטודנטים. יש לנו כאן הרבה מאוד אקדמיות ברמת גן. ומאוד חשוב להנגיש את זה גם לסטודנטים. א', את תחום המלגות, שהם ידעו שזה קיים בכלל. בקשות מגישים אותם אלינו, לקומה. יש מערכת מקוונת, שאפשר למצוא את הלינק שלה בעמוד הפייסבוק שלנו, באתר העירוני. ואז במהלך השנה הסטודנטים עושים התנדבות, בין אם זה עם ניצולי שואה, או עם ילדים במסגרות מיוחדות, או יצער בעלי חיים, כל דבר שקיים, עושים את שעות ההתנדבות שלהם. כמה שעות? זה משתנה לפי גובה המלגה. כשהיחס הוא 70 שקלים לשעת התנדבות, שזה יחס מאוד מאוד יפה.
אני מתנדב בהתארגנות פרטית שאוספת דברי מאפה, ירקות ואוכל חם מוכן ומחלקת לכ-80 משפחות נזקקות ברמת גן. איזה חוויות ראית כאן שבאמת השפיעו? האמת שכל כך הרבה שבאמת קשה להתחיל בין אם זה זוגות שהכירו כאן בקומה והיינו בחתונה שלהם, ובין אם זה עסקים שהתחילו כאן וקמו בשותפות פה בקומה, והיום סוחרים משרדים בקומה ה-50. אני בכל זאת אגיד אולי משהו כן קצת אישי. אני גרתי ברמת גן 3-4 שנים לפני שהתחלתי לעבוד פה בקומה. הייתה לי תקופה לא כל כך קלה, היה לי קצת קשה. לא הכרתי את השכנים, לא הכרתי את הסביבה שלי. לא מצאתי את החיבור לעיר, בוא נאמר את זה ככה. הגעתי לקומה, מצאתי כאן, אני אגיד את זה בצורה קצת, אבל זה אמיתי לחלוטין, מצאתי כאן אי קסום של קהילה ושל אחווה ושל קבוצה של אנשים, ופתאום התחלתי להרגיש שייכת, התחלתי להרגיש חלק ממשהו. ממש בשבועות הראשונים שלי בתפקיד היה חנוכה. בחנוכה אנחנו עושים כאן כל ערב הדלקת נרות קהילתית, ובסביבות 7 בערב, וזה ממש ההתחלה שלי פה בקומה, אנשים מתחילים לעלות למעלה כמו לעלות לרגל, ואני לא מבינה מה קורה כאן. ואנשים נכנסים ומתחילים לשיר וזוללים סופגניות ורבים על מי מדליק את הנרות, ואתה מרגיש חלק ממשהו, אתה מרגיש בית. וזה מה שקנה אותי כאן במקום הזה, ומאז אני לא זזה מפה. רמת גן היא אחת הערים הכי אטרקטיביות עבור עולים. זאת אומרת שיש כאן קהילת עולים מאוד מאוד גדולה, מדרום אמריקה ומאיטליה. עליתי ארצה מצ'ילה לפני טיפה יותר מ-8 שנים. אני מפה מנהל את העסק שלי, את הסטארט-אפ שלי. השתמשנו בקומה השנייה להסביר לעוד אנשים שמעניין להם את הנושא על התהליך של העלייה, על התהליך של איך זה להקים עסק וסטארט-אפ כעולה חדש, במדינה חדשה, בשפה חדשה. ויש גם אירועים חברתיים שמאוד כיפים לעולה חדש כמוני להכיר עוד צברים במסגרת מאוד כיפית. לפני שנתיים התחלנו לעשות כאן מימונה עם כל התלבושות והתפאורה והמופלטות והספינג'ים. ומכאן אני אגלוש רגע לדבר על ועד הבית שלנו. שוועד הבית זה קבוצה של מתנדבים שכבר 3.5 שנים עובדים כקבוצה אחת ופועלים למען העיר מאחורי הקלעים ולא מכירים אותם. והם מייצרים אירועים גדולים, עירוניים, את המסיבות הגדולות שלנו, הם מתכננים את הכל. כמה אנשים משתתפים בכל הדברים האלה, בכל האירועים האלה? זה מאוד מאוד משתנה באירוע, זה מאוד משתנה באופי שלו. אם עכשיו יש לי קבוצת אימהות בחופשת לידה, אז זו קבוצה מצומצמת, זה יכול להתאים ל-10 אימהות, 12 אימהות. אם יש לי עכשיו הרצאה לסטודנטים על טקטיקות למידה והתמודדות עם לחץ ותקופת מבחנים, יש לי גם 100 אנשים שמגיעים לאירוע הזה. במסיבת פורים שאנחנו עושים כל שנה בבורסה, מגיעים גם 4,000 איש. בגלל שיש לנו באמת פעילות כל כך רחבה ומאוד אינטנסיבית של 3 אירועים בשבוע, אז גם צריך לדעת לתפקד תחת לחץ, ולדעת להוציא את הכל לפועל, כי בין האירועים האלה יש גם שגרה, בין אם זה פרויקט מלגות, ובין אם זה עבודה מתמידה עם הפאבים ברמת גן, ובין אם זה עבודה עם אגודות הסטודנטים, ובין אם זה הצוות של המתנדבים שלנו. אז באמת צריך לדעת לנתב את הכל, להכיר מאוד את הקהילה שלך, להכיר מאוד מאוד טוב את האנשים, את הצרכים שלהם. דיברנו על המיפוי הזה מקודם, מה אני יכולה לתת להם שיעשה שינוי בחיים, שיעשה איזשהו משהו משמעותי עבור הקהילה, מה הקומה יכולה להביא להם, איזה תוכן יכול להיות להם רלוונטי, איזה אירוע יכול להיות מעניין. כל מצב של ביקורת נחשב ללא פטריוטי. מצב מאוד מאוד מסוכן. יש למצב הזה לא מעט תקדימים בהיסטוריה, וכולם הובילו לתקופות אפלות. וואו, זה באמת דרמטי. יש פה רק 10 ניידות משטרה מסביב. אבל כבר אומר מה
עכשיו הטקס יתחיל. שורפים את העבודות שלהם, האומנים. אחד לא מתלהם. הכל בשקט כזה. סיגלית לנדר, זה הפסל שלה. אני לא מאמינה, הם באמת שורפים את העבודות שלהם. כמחאה מול שרת התרבות במרכאות. מקס ומוריץ שורפים. היום למנוע אומנות חופשית מלהתקיים. או, וואו, עכשיו אנחנו רואים. הפעולה הזאת, שהיא מאוד קשה לנו, היא לא אלימות כלפי חוץ, היא אלימות כלפי פנים. היא נועדה להמחיש את עוצמת הכאב שאנחנו מרגישים מול הדבר הזה שמתקרב אלינו. פעילות גופנית חשובה בכל גיל, על אחת כמה וכמה בגיל השלישי. העצמות בגופנו הן אינן במצב סטטי. יש תהליכים של בנייה ושל פירוק, ובגיל השלישי תהליך פירוק העצם מואץ. הדבר בולט במיוחד אצל נשים שעם תום המחזור יש בגופן ירידה בהורמון האסטרוגן, האחראי גם על בניית השלד. כיום ידוע שהדרך להאט את תהליך הידלדלות העצם היא להפעיל עליה לחצים, וכך נוצרה שיטת ההתעמלות הידועה בשמה התעמלות בונה עצם. עברתי את גיל 70 ואני צריכה לבנות את העצם שלי. ואת מרגישה? השיעור הוא בניית עצם. הבנייה של העצם מתחילה אפילו מגיל הבגרות המוקדמת. זאת אומרת, ככל שאנחנו מכינים לעצמנו, או אפילו נער או נערה מתבגרים, כשמכינים לעצמנו את הצפיפות של העצם, זה משהו שנשאר איתנו ואחר כך יורד קצת פחות. אז אנחנו מכינים לעצמנו מין סטוק כזה. רזרבה, בדיוק. אז ככל שהסטוק הזה יהיה יותר גדול מלכתחילה, ברגע שיתחיל השלב של הירידה בצפיפות העצם, שאצל נשים זה בדרך כלל קורה אחרי סיום המחזור, אז יישאר לנו כבר עוד מראש סטוק יותר גדול שממנו אנחנו יכולים לרדת. יש לי בעיות בצפיפות העצם. יש לך ירידה בצפיפות עצם? כן, יש לי ירידה. ואת מרגישה שמאז שאת עושה יש איזשהו, בואי נאמר, לא שיפור, לפחות המצב לא מידרדר? נכון. באוסטאופורוזיס בעצם בעברית קוראים לזה חללת העצם, העצמות נהיות חלולות יותר ויותר, ואז מספיק לפעמים לחץ של חוליה לוחצת על חוליה, שהן יכולות קצת להישבר. כן. אפילו לא מרגישים, אפשר לא להרגיש את זה טוב כדי שזה קורה. כל פעילות גופנית היא טובה. חדר כושר זה מעולה, כי בחדר כושר אנחנו עובדים עם עומסים כבדים יותר, בפרק זמן קצר יותר, זה מעולה. קפיצות, אז אומנם קפיצות בגיל המבוגר הן צריך מאוד בעדינות, בגלל שאם יש בחוליות, אם יש ברכיים או משהו, צריך באמת לראות שלא כואב, אבל הקפיצה זה עבודה שהיא כוח מתפרץ. זה מה שאני עושה גם, אנחנו קפיצות מכפות הידיים, שכמו סקיבות צמיחה, אנחנו קופצות מהידיים. אני אפילו להשוות על כפות הידיים. כן, זה לשורש כף יד. הרבה עומס, דברים שאנחנו עומדים על כפות הידיים. לחצים, מול כדור, מול המג'יק סירקל. משורשי כף היד. התרגילים מפעילים כוחות של דחיסה על העצם, ובצורה כזאת בונים את העצם ומאפשרים לעצם, גם אם לא תמיד ניתן לבנות, לפחות לצמצם את קצב הפירוק של העצם. זה באמת לבריאות העצם. אני מזיזה פה דברים שלא בדיוק אני מזיזה במדרגות. Okay. כאילו מדרגות, אני עולה, יורדת זה יותר לרגליים ולב ריאות. אבל פה זה גם לידיים ולראש ולכל הגוף. אני מרגישה שהעצמות מתחזקות, פשוט העצמות מתחזקות, ויש לי פחות נפילות, והשיווי משקל נעשה יותר יציב.
זריחה. אבל הבעיה שיש באמת גשם. הלך אלינו. אני הולך תמיד לבד לצלם. אצלי הצילום הוא מסע. הוא מסע של התבודדות, של חוויה רוחנית, אומנות הירידה לדרכים צדדיות. לא של קשקשת עם עוד צלמים אחרים. יש לי סוד, והסוד הוא שאני פשוט שנאתי את הפילים. ולא התחברתי לפילים. הסיבה היא שאני, בשביל לראות שהתמונה היא בסדר, אני לא יכול להסתכל בנגטיבים, לא יכול. עכשיו, הרבה מאוד צלמים טובים, לדעתי, היו אנשים נורא נורא טכניים. מה שגזל מאנשים אחרים, שהיו פחות טכניים, את היכולת ליהנות ממה שהפילים יכל לתת. הפילים יש לו איזשהו ארומה מאוד מאוד מיוחדת בצילום, אבל אני חייב בשביל באמת לראות אם אני רואה ועושה טוב את התמונה מול מחשב, פשוט עושה לי את זה הרבה יותר טוב והרבה יותר נוח לי, הממשק הזה הרבה יותר נעים לי. אז אני מקווה שהרבה צלמים לא יכעסו עליי, אבל זאת האמת. היום זה הרבה יותר נגיש, ולכן הרבה יותר אנשים עם כישרונות יכולים היום הרבה יותר לעבוד עם זה. בעצם לא צילמתי הרבה מאוד שנים, ועד לפני 8-10 שנים, זה נדמה לי 8 שנים, יום אחד הלכתי בסלון, סתם הלכתי, ופתאום הסתכלתי על איזושהי נקודה, ופתאום במהירות של מיליונית השנייה, ממש חוויה שלא הכרתי דבר כזה בחיים שלי קודם, ואני מגדיר את זה כנס, ממש כנס, משהו שם נפטר, הסתכלתי על איזושהי נקודה, ובמיליונית השנייה פתאום איזשהו משהו שם התחבר לי, ואז כל האורות אצלי נדלקו והתחברו, ואמרתי באותו רגע, זהו, אני צלם. ומאז ועד היום אני מצלם כמו משוגע. ומבחינתי זו מתנה גדולה בחצי השני של החיים שלי לקבל דבר כזה. אני חושב שיש עוד איזשהו סוד שאפשר להסתכל עליו, וזה שאתה יכול בעצם לבוא לנושא, לשטח מאוד מאוד קטן, ואתה תצלם אותו מזוויות שונות ובעצם צילמת משהו אחר לגמרי. בעצם זה שאתה מצלם מזווית מאוד מאוד מסוימת, ובפתח זווית מסוים, ובפתח צמצם מסוים, ובמהירות מסוימת, אתה כבר יוצר איזה דרמה, וכבר אתה ממחיז את זה באיזושהי צורה. זה נותן לך שהיא הרבה יותר עומק מאשר, נגיד, אתה נוסע לטיול צילום בגיאורגיה. אוקיי? או בקזחסטן. דברים, נופים מדהימים, כן? אבל הם לא שלך, הם לא חלק מהעולם שלך. אני לוקח אלמנטים מתוך הנוף בשביל להפוך את זה למשהו שיש לו מסר מנותק מהסביבה הטבעית שבה הוא נמצא. תקחי בחשבון גם שהעונות משתנות, אוקיי? אז אתה בא לאותו מקום בחורף, אתה בא אליו בסתיו, התאורה משתנה, הצמחים משתנים, המצב צבירה של העצים משתנה, האור משתנה מאוד. אני רואה בצילומים שלך שאתה מתרכז בטבע, בלי בני אדם. אני הבן אדם.
אני הבן אדם שמסתכל, וכל העולם בעצם הוא בא בתור, כמו אני הצינור בעצם לעולם מסביב. למשל, חשבתי שאם אני הייתי הולך ומלמד צילום, אז לא הייתי מלמד דברים טכניים, הייתי מלמד אנשים להתבונן. כי המון צלמים, אני חושב שנורא מתעסקים בצד הטכני או תלמידי צילום, מהירות צמצם, עדשה כזאת, עדשה כזאת, במקום לבוא קודם כל ולהגיד, היי, אני בכלל יודע להתבונן. בסופו של דבר, יצירת אומנות עוסקת ביופי. יופי זה דבר בלי מחשבה, יופי זה דבר שאתה מסתכל ואומר, וואו, הצורך האנושי הבסיסי הוא להתפעל. זה הדבר האמיתי באומנות, וכשאין את ההתפעלות, אנחנו בברוך. ואנחנו בברוך בהרבה מאוד פעמים באומנות שהולכים למוזיאון ואומרים, מה לזלזל הוא רצה שם, אני לא נהנה מזה, וקשה, לא נעים לי להודות בזה. אז אני מקווה שאם אני יכול לגרום למישהו להתפעל באיזושהי צורה ממשהו, עשיתי את שלי. Perdido entre gente, aí mais a menos.